מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה את רוברטו דורן, כשהיה בן 64, זה לפני כמה שנים, בספארינג עם מתאגרף בשם סרג'ו מורה. דורן, זקן, ברור שסרג'ו מורה, אם ייתן לחץ, שובר אותו, אין פה שום עניין. אבל סרג'ו מורה מבין שדורן יכול ללמד אותו הרבה דברים. והוא יכול להראות לו הרבה דברים. אז הוא עובד איתו בנגיעות. והוא נותן לדורן להישאר צמוד לטכניקה. והוא לא לוקח את זה למקום של מלחמה. למה? כי הוא חכם, כי הוא לא אידיוט. רוב האנשים, ברגע שיעמוד מול מישהו שהוא היה פעם טוב, או שיש לו משהו ללמד אותם, והם ירגישו שהם נראים לא טוב, הם ינסו פשוט להרביץ לו חזק, כדי להראות לו, תשמע, אולי אתה טכני, אבל אני אתן לך מכות, כי אתה זורק מקרונים. אז ככה נראה בן אדם שרוצה ללמוד, שלומד מהגדה. ולצערי, רוב האנשים הם כל כך מטומטמים, שהם ינסו ללכת מכות. אל תהיו מטומטמים, תלמדו.